ער כולנו. אחד משלושת הערים אשר נחרבו בהתפרצות הלבה בשנת 79 לפני הספירה. היא פחות מפורסמת מפומפי, אבל לא פחות יפה. הבה נסייר בה. אלו הם שרידי העיר הרקולנו. היא נפגעה גם ברעידת אדמה והתפרצות הרגש ב-73 לאחר הספירה. להבדיל מפומפי, רוב בנייניה נשארו שלמים, ושאתם תראו, רק אנשיה נחנקו מגזים, אבל העיר עצמה נשארה בנויה. אומרים שזה רק 6% מן העיר, שער העיר נמצאת מתחת לעיר המודרנית הרקולנו. אני לא יודע אם זה 6%, אבל בכל אופן כנראה זה חלק קטן של העיר הרומאית. העיר הרומאית הזאת הייתה עיירת חוף שכנה לחוף הים, ופה היו בתי קיץ, ויש כמה וילות שנעים לבקר שם. יש אפילו וילה אחת עם שרידים יהודיים, נראה אם נמצא אותה. זוהי הכניסה היום לתיירים להרקולנו. כניסה לאחד הבתים, תראו את מבנה הקירות, ופה הגשר שנעשה לקניית כניסת התיירים היום. הנה החומה הקטנה, האבנים שבאמצע מפרידים אבנים עגולות וגינה. יכול להיות שזאת הייתה הגינה של הווילה גם בימי קדם. נראה מקום נחמד. הגגות שוחזרו, וגם אז היו קירות רועפים. סבירה שזה רחוב החנויות כנראה, ופה יש חנות. איזה חנות. הנה היא מראה בחנות הזאת את הדוכן שעליו היו שמים את הסחורה. תכף אנחנו נראה אותו. החנות, תראו, זה דוכן כמו ש... אוי, איזה יופי. הנה דוכן של חנויות. יפה. זה חנות ליין כנראה. סולטנטו פינו קוי, נו. צ'יבו. צ'יבו אוכל, זה לא. מה זה? אוכל. וינו או אלטרה קוזה? צ'יבו, כקוזה צ'יבו. אוכל. קרנה פשע קוי? פוד, מיד, פיש. בנה. מדומי סיר קושינאווה? קוי. Nelle anfore, c'erano delle intercapedini al di sotto che mantenevano il cibo. Can me vashlim ve achar kach mochrim. Pina bekce ha'ir kanira. Ze ha'chelek ha'achori shel ha'batim. Ve po anachnu roim choma, ulai choma atika. Mi yodea, ulai choma lechelek acher shel ha'ir. Kan bechol ofen anachnu roim sha'ar. שער עם ברס מודרני. למעלה, זה הרחוב המרכזי, הדקומן, אנחנו רואים אותו פה, ופה יש הרחוב המרכזי הניצב, שלושה כאלה יש,
and five cardines. זה הקרדינה, יש שלושה דוקומני. And the three cardines have been uncovered. The other ones... Oi! Quindi solo di questi tre decumani e cinque cardini, solo due decumani e tre cardini sono stati coperti. So this is the third cardine. Gli altri due sono lassù. לא את כולם גילו עד עכשיו. The first and the second cardinals are still below. טוב, אנחנו ממשיכים עכשיו ברחוב הראשי של ארקולנו. הנה פה ההסבר. יש פה שלושה מקומות, טברנה בוסריה, קאזה די גרם בורטלה, בוטגה די לנריום. כל אלה מסעדות כנראה. דקומנו אינטריורה, זה הדקומנו הפנימי. בנות הזאת רואים איך נעה הדלת. זה המסילה. מסבירה איך הייתה בנויה החנות פה. והנה פה המקום של הסחורה. פה המקום מושב הקונים. זהו רחוב החנויות. אומרים שזה מתקן לגיוץ בדים. מי יודע? זה חדר מלחצאות. נהגו להתרחץ פה כמה פעמים ביום. בשביל בגדים. זה המים החמים. רואים את זה? מבנה הגג. הגג הזה סופג חום. לא רע. זה המרחצאות של ארקולנו, אחד הרחובות הראשיים של העיר, ופה החנויות, כל חדר כזה הוא חנות. תראו את קורות העץ האורגינל. במבט על העיר, קצת גשם ירד, הנה חומה עם פרחים. זה לא חפיר, אלא הם החפירות שלעומק הזה הגיעו כדי לחשוף את מבנה העיר. העיר כולה מתחת האדמה, כפי שאתם יכולים לשער, גם מתחת לבתים המודרניים האלה ישנה העיר. באופק שם וזוב, כרגע יושב בשקט, ב-73 אחרי הספירה היה יותר פעיל. זה הגשר שבנה האיחוד האירופאי כדי להקל על הכניסה. ועכשיו מבט כללי על העיר. כמה וילות של עשירים, זה המושב של עשירים. כאן ישנה חציבה שמראה יפה את הטוף. הנה למטה שם יש יציאה גם שם. והנה זה שער הכניסה וגם שער היציאה לנוחיות המבקרים. טוב ארקולנו, מקום נחמד. ועכשיו נעבור להשלמות. מתמונות נבחרות לעיר. זו הכניסה לעיר היום,
אנחנו עוברים גינה, אולי במתכונת של אותם הימים. אנחנו כאן בכניסה. הבתים פה שוחזרו, אבל חלקם נשארו שלמים גם אחרי התפרצות הלבה, שלא כמו פומפי, פה זה נשאר די שלם. הנה המטבח, חנות האוכל שראינו לפני כן, החומות של המבנים שנשארו שלמים, ופה הקבוצה ממשיכה בטיול ברחובות העיר, ושומעת את ההסבר מפי האיטלקייה הנחמדה. אנחנו מגיעים פה לחנות, ככה זה נראה, הקירות מוחזקים. למעלה התקרה, מעניין, השמש חדרה באותם הימים, לא היה חשמל, אז זה מקום התאורה של הבית. גם מפה תראו את החלונות בצד בצורה בולטת, פה רואים איך חדרה התאורה לבית. וכך גם בשעות היום היה אור, בלילה כמובן היה צריך נרות. במרכז הבית תמיד הייתה בריכת מים מקושטת, את הבריכה אתם רואים, את המים קצת פחות. אנחנו בתוך הווילה הרומאית, האורחים של הרומאי שלא נמצא פה בדיוק. הנה המדריך שלנו פה, דוד פצי, על יד שולחן האוכל מסביב על הקירות. הציורים היפים, הפרסקו, חלקם טריים, חלקם נראים כאילו חיים. גם כאן אפשר לראות עוד חלק יפה. המצלמה המשיכה לעבוד, מכיוון שבכל זאת, לראות ציורים מלפני 2000 שנה, בערך כמו במצדה. גם במצדה מצאנו דברים כאלה. אנחנו מתקדמים הלאה. זה התקרה היפה. ופה אנחנו רואים את זה גן בתוך הבית, מהמרפסת. תכף אנחנו נראה את הדלתות של המרפסת. דלתות מקוריות. אלו הדלתות המקוריות של המרפסת, דלתות עץ שמורות בתוך מתקן מזכוכית, כדי שאנשים לא יגעו בזה, אבל אלה דלתות אורגינליות כמו שהוא. פה זה מעניין, זה צינור מים, צינור מאופרת להובלת מים. רחובות, כמו שהמקובלת המים, שימו לב, היו גם מדרכות. כאן אנחנו בתוך בית המרחץ, בחדר הקר, פה אנחנו מתכוננים להתרחץ, שומעים את ההסבר. לפניכם בסרט ראיתם אולי יותר מזה, אבל פה אתם רואים בצורה ברורה יותר את בית מרחץ. הנה הכניסה לבית מרחץ, הקיור. אנחנו שוב יוצאים החוצה, הקירות, תשימו לב שהעיר היא שקועה כ10 מטר מתחת לפני האדמה היום. עוד מעט אנחנו נראה את הקירות. הנה, זה הקיר שבתוכו נמצאה העיר, וזה הגשר, זה גשר של בית במקרה, בקומה שנייה. תשימו לב על העצים שנשמרו, זו קומה שנייה, למעלה האורבה. פה כאילו חלון, אבל אני חושב שזה לא חלון, זה נראה כאילו חלון. גם כאן קישוט יפה, ועוד קישוט. זה פסיפס מפורסם מהעיר הזאת, שני שדים רצים אחד אחרי השני. פה הציבור בתוך הווילה של הרומאי שברח מכאן בזמן רעידת אדמה. אנחנו עוד פעם ברחוב, עומדים להיפרד מהמקום, מסיירים יפה במקום, עוד רואים את החנויות, כולם, עוד פסיפסים, עוד קישוטים ועוד סימנים על הקירות. כל מדבקה על הקירות, כל שלט מראה איזה חנות הייתה פה, למה. זה היה רחוב החנויות המרכזי, ובכל אחד מהבתים האלה נמצא הסחורה שהייתה שייכת
לאותו הבית. שם היא נמכרה. פה אנחנו בתוך אחד הבתים, שימו לב עוד פעם איך כל הרקולנו היא שקועה מתחת לפני אדמה. והנה החציבות, מימין העיר, משמאל הלבה. אם אנחנו נתקרב ללבה, אנחנו נראה את שכבות הלבה מאותם הימים שהנה שימו לב שנחצבו. גם כאן אני התקרבתי עם המצלמה עוד יותר כדי לראות יותר ברור. ובכן עוד פעם, העיר כולה שקועה מתחת לפני הקרקע היום, קרוב ל-10 מטר אני מבין. אגב, כמו שבהתחלה אמרתי, העיר החדשה היום מתחתיה, אם אפשר היה לחפור, אז היו מוצאים את העיר העתיקה. זה הגשר ש... הנה עוד פעם, החציבה הזאת. הכניסה לעיר. והנה הגשר המוביל אל העיר העתיקה שהאיחוד האירופאי בנה, וכיד הטובה אליו יש פה שלושה שלטים שמסבירים את התרומה האדירה של האיחוד האירופאי. ופה מסבירים איך חפרו את המקום ואיך הכינו אותו לביקורי המוני התיירים. בקיצור, לפי כמות התיירים שמגיעים לכאן היום, השקעה הייתה כדאית. אנחנו עומדים להיפרד מהרקולנו, עוד מבט אחד על החציבות מסביב, תרשים של הרקולנו כולו, התרשים הבא יותר ברור, הנה, זה כבר יותר ברור, עוד פרח, עוד עץ לפרידה, ועוד פרח קטן, וכאן אנחנו ניפרד מהעיר הרומאית החריבה, קרוב ל-1800 שנה.